לא מבינה שאני חייב לצאת? את לא מבינה מה אני עובר שם, את לא מבינה מה הם עושים לי. צודק, אוקיי. לא כזה, אימא, אני לא מתנהג ככה, נו, אני מתחנן, מה את... תסתכלי עליי. אני אחזור. לא. אני לא רוצה להיות חלק מהסיפור הזה. לא מסכימה. בבקשה, תזוזי. אני לא יכולה לפתוח.